אז תהליך חזרה בתשובה זה מרתק, מהמם, מיוחד, מרגש, ומעלה הרבה שאלות במשפחות חילוניות כשמישהו חוזר בתשובה. ועולות הרבה שאלות שכלתניות שאנחנו מתמודדים איתן באמונה שלנו עם בורא עולם. השאלות מופנות כמובן לזה שחוזר בתשובה. הקטע הוא שלרוב האנשים שחוזרים בתשובה, ככל הנראה, קודם כל אין תשובות, כי החזרה בתשובה היא משהו שקורה בלב, זה פשוט, אין דברים כאלה. האמונה באה מתוך הלב, מתוך האמונה, כאילו אני מגלה פתאום באיזשהו הבזק שבורא עולם קיים, ואז אני עושה עוד מהמצוות שלו, ועוד מהדברים שהוא מבקש, ואני מתקרב אליו יותר ולרצון שלו, וזה פשוט גדל וגדל בלב, זה לא בשכל, אז רוב הפעמים אין תשובות בהתחלה.